כל שנה אותו דבר, זה מדהים ומוזר, איך לזכור את השמות של כל התלמידים. נוסחתן על הקליטה, זו שליטה בכיתה. לכו תזהו אתם את כל הפרצופים. למה אין להם צמידים, תגים שם של עובדים? לא מספיק שהם באים עם אותה חולצה. יש את זו שישנה, לילה טוב נשמה. יש את הג'ינג'י שתמיד מגיע באיחור. זאת קלמר 8 תאים, יש גם זוג ספורטאים. ילד סלוויץ' טונה, צלצול עכשיו נסו לזכור את נכורה אותנו שרת, שירה בן, שירה בת. על מסתיו ואריאל ונועם בלי אבב. שכבת על אלמוג אגם, איזה ברוך כמה ים. מחליפים מקום, נמחק קליטה של זיכרון. דור ודורי דוריאן, אוריה, נריה. אליה, הליה לי ואלין. מאי ויולי אלעלי, הללי, אוי ולי. איתי ואמיתי, מימי ימי. אין למוח עוד כוחות, המורות פה בוכות. אין מצב לזכור שמות ולחבר פנים. זיו סיבין סיוון סיוון בן שרועי בחשוון. רק התחלנו עוד חגים, הכל מההתחלה. דורון, דורית, די כבר. כמה אפשר לזכור? גלי, רלי. נו בסדר, מי עוד פה? אמרי, עומרי, אותו דבר. תראה, אתה מרגיש לי כמו אופק. טוב, זכרתי, נראה לי.